תושבי חיפה ושחקנים שחמטאים שבאו גם מערים אחרות, אני שמח לפתוח תחרות זו, אליפות חיפה אונליין, המשכה של אליפות ישראל בשחמט שנערכה בחיפה לפני כשלושה שבועות. זהו חלק מתוך הפעילות הענפה של העיר חיפה בראשות ראש העיר עינת קליש רותם, ופיתוח ענף שהוא גם הובי וגם ספורט וגם מפתח את בני הנוער והמבוגרים, ענף השחמט. אנחנו חושבים שהעיר חיפה, שמרזיקה עם שלושה מועדוני שחמט מפוארים ועירכה את אליפות ישראל, ראויה לפעילות מהסוג הזה בהיקף גבוה, ולפיכך הכוונה שלנו בתיאום עם ראש העיר לבצע בטווח הבינוני גם את אליפות העולם לקבוצות בחיפה, אירוע בינלאומי גדול שימקד תשומת לב מכל העולם לעיר חיפה. אז תודה לכל השחמטאים המשתתפים ובהצלחה.